בסרט הזה מגה מיינד, נכון? שכתבנו לה בפייסבוק. כן, בכל מקרה יש איזה סרט שכאילו הרע מנצח את הטוב, הרע מנצח את הטוב, ואז משעמם לו, אז הוא בורא כוח טוב אחר כדי שילחם בו. וזה כאילו, יש שם סיפור שלם. אבל זה כאילו הוא אומר לך שאלוהים שיעמם לו והוא ברא. מה זה לא נכון? כי לפני תחילת הכל עוד לא היה טוב ורע, עוד לא היה מושג כזה בכלל שיעמום. כל מה שאני בא להגיד, שהמלך השתגע זה רק לצורך ההמחשה. זה לא סגור.